לכולם, היום אנחנו פוגשים את אפרת. היא יוצרת קצת אחרת, זאת אומרת, היא יוצרת מעבודות של אחרים. אני מקווה שהיא לא מעתיקה. טוב, היום היא הביאה ציור מאוד מאוד משונה, מבד סיכות ביטחון. ראיתם כבר דבר כזה בהופ? בהופ טמטמים? אז חכו, מיד חוזרים. בהופ טמטמים מותר ואפשר להמציא עבודות כמעט מכל דבר, ליצור, להדביק, לבנות, לערבב, זה בדיוק מה שכתם אוהב. בצבעי ידיים נצייר ציורים, נבנה מובייל ענק של פרפרים, מכל צבעים יהפכו להצגה, וגזרי עיתונים לסיפור אגדה. כתם. שלום ילדים, שלום כתם. שלום אפרת, מה זה הציור הזה שהבאת היום? מה שהבאתי היום זה בעצם לא ציור, זה צילום של עבודת יד. אני אפילו לא יודעת מי יצר את עבודת היד הזאת, אבל זה כל כך סקרן אותי, כל החומרים שהשתמשו כאן בפנים. אתה רואה, יש כאן המון סיכות ביטחון קטנות וחרוזים, ואני אפילו לא יודעת מה זה היה. זה אולי היה חלק מבגד, קישוט, אולי אפילו חלק ממפה. אבל החלטתי לנסות לראות מה אני יכולה לעשות מזה. אז מה באמת אפשר לעשות עם כזה דבר? תראה, קודם כל, הכנתי לעצמי שרשרת נהדרת, מה אתה אומר? תעשי גם לי. לך? כן. הכנתי הפתעה אחרת. מה? מה היית אומר אם הייתי אומרת לך שאת השם שלך אני יכולה לכתוב בסיכות ביטחון? מה, את יכולה לכתוב את השם שלי? כן. בסיכות? אפילו הכנתי לך מתנה. בצבע סגול שאני אוהב. תראה, צירפתי סיכת ביטחון אחת ועוד אחת ועוד אחת, ושזרתי בתוכם חרוזים בכל מיני צבעים. זה אפילו מרשרש, אפילו כמו כלי נגינה. נכון. והנה כאן השם שלך. תודה, זה מאוד יפה מצידך. אתה רואה את האותיות? כן. הנה. כן. נכון, אבל כן. את יודעת, אפרת, שרק את והגדולים יכולים לעשות עבודות כאלה עם סיכות ביטחון, כי ילדים לא יכולים לפתוח סיכות ביטחון, זה קצת מסוכן, נכון? זה יכול להיות דוקר כזה, אז רק עם ההורים שהם מרשים. זו באמת יצירה שאפשר לעשות אותה רק עם ההורים. יש לנו כאן כל מיני סוגים וכל מיני גדלים של סיכות ביטחון. ואני אוכל לשים בתיק הזה גם את כל העבודות שלי. נכון. תראה, כתם, יש כאן סיכות ביטחון מזהב וגם מכסף, ואפשר להכין כל מיני דברים, אבל רק עם ההורים. אפשר לשזור חרוזים. הנה, תראה, אני לוקחת את סיכת הביטחון, ואני שוזרת לתוכה חרוזים. אתה אוהב אדום? מאוד מאוד מאוד. אדום וסגול. הנה, החלטתי לנסות ולעשות לי קישוט חדש. אז אני לוקחת חרוז, אני שוזרת אותו בתוך הסיכה. איזה קישוט זה? למה? זה יכול להיות... כן. זו יכולה להיות חגורה. כן, הנה, תראה. חגורה עם קישוטים. כן. צריך להקפיד לסגור את סיכת הביטחון, או אולי לבקש מההורים לסגור ולפתוח. ואני יכולה, בשביל שהחגורה תהיה עם נגינה, לצרף לכאן עוד סיכות. בוא נראה. באיזה צבע אתה רוצה שאני אעשה את זה? זהב. סיכה מזהב? יש? אוקיי. כן, יש. וגם יש לי חרוז מיוחד מזהב. תראי. הוא לא ממש מזהב, הוא ורוד, אבל הוא מוזהב ככה ונוצץ. הוא סגול. כן, סגול ונוצץ. אני אחבר אותו לכאן, ואם אני אחבר הרבה כאלה, אז תהיה לי חגורה מנגנת. אתה רוצה לראות עוד אחד? באיזה צבע? אולי ירוק? אתה אוהב ירוק, כתם? ירוק. ככה. לא ממש? לא כל כך. אתה כל הזמן אוהב את הסגולים שלך. אני אוהב את האדומים. את האדומים יותר? את האדומים. דומדומניות. הנה. אתה רואה, זה ממש תהיה חגורה מנגנת. אתה יודע, כתם, שהכנתי גם כאן דגם למפה? כן. כן? כן. אפשר, אם הייתי ממשיכה את הכל, זאת הייתה ממש מפה... מקושטת. מקושטת. נכון.
אפשר הרבה דברים לעשות מסיכות ביטחון, רק צריך להיזהר ולא לעשות את זה לבד. אתה יודע, קדם, כל מיני חומרים שאנחנו אף פעם לא מדמיינים, לא חושבים אפילו להשתמש בהם, יכולים לשנות צורה למשהו אחר. נכון, אני מאוד מאוד אוהב את זה. מי חשב לעשות קישוטים ותכשיטים מסיכות ביטחון? כן, אף אחד לא חושב על זה. אם אתם עושים דברים כאלה, מכל מיני דברים, מסיכות, מחרוזים, תזכרו רק עם ההורים, ועם השכנים או עם הבייביסיטר שלכם. תצלמו, תשלחו לי, גם אתם יכולים לכתוב את השם שלכם, נכון? אז שלום, להתראות בהופ קטמטמים. ביי. תודה, ולהתראות. ביי.